בימים כתיקונם תורחת התקשורת הישראלית לתחזק את רטוריקת ההפחדה באשר לסכנת קיומנו בארץ. האיראנים מפתחים גרעין נגדנו, הפלסטינים מייחלים לאדמתנו, מבקשי המקלט מסכנים את ביטחון תושבינו, והבדואים משתלטים לנו על הנגב. מבחינת התקשורת נראה כי אי אפשר להציע סדר יום אחר. והנה בשבוע שעבר, המנגינה הזאת פסקה לכמה ימים, ובמקומה זכינו לכותרות בנושא אחר שאינו חלק מסדרת האיומים השגרתית. אריק איינשטיין. התקשורת הוכיחה לנו, ואולי גם לעצמה, שניתן להישאר בחיים גם ללא סדר יום מאיים. מסתבר שאפשר להפנים את האיום האיראני גם ללא סיקורו עד בלי די. יש מספיק נושאים חברתיים בוערים לא פחות. ייטב לנו כחברה אם התקשורת הייתה מציגה גם אותם. הימים האלו הוכיחו שזה אפשרי.